בגילה דף ו, מתחילים בעזרת השם, דף ה עמוד ב, שורה אחרונה, אמר רבי יוחנן, הוא מספר, כי אבי נא טליה, כשהייתי נער צעיר, אמינא מילתא. אמרתי איזשהו הסבר לבאר מקומות שמוזכרים בפסוק בנביא יהושע. דשאיל נא לסוויה. שאלתי את הזקנים והשתכח כבתי. נמצא שגם הם אמרו כמו שאני אמרתי. הפסוק שם אומר בספר יהושע לעניין הנחלה שקיבלו שבט נפתלי. והרי מבצר הצידים, צר וחמת, רקת וכינרת. מה זה חמת? אז אני פירשתי זאת טבריה. תכף נראה שהגמרא מבארת שלפי דעתו של רבה רקת זו טבריה, רקת זו טבריה, לא חמת. אבל הוא ביאר חמת זו טבריה. ולמה נקרא שמה של טבריה חמת? על שום המעיינות שיש בטבריה, מעיינות חמי טבריה. רקת, תכף נראה שזו טבריה. אבל רבי יוחנן ביאר זו ציפורי. ולמה הציפורי נקרא שמה רקת? משום דמידליה, ציפורי נמצאת במקום גבוה, על ראש ההר. כמו רקתא דנערא, כמו שפת הנהר, רקתא מלשון שפת, שפת הנהר, שהיא גבוהה יותר מהנהר, ככה ציפורי גבוהה יותר, יושבת בראש ההר. מה שכתוב כנרת, זו גינוסר. ולמה גינוסר נקרא שמה כנרת? דמתיקי פירה, הפירות של המתוקים, פירות גינוסר, כמו המתיקות של הכינור, ככלה דקינארי, כמו הקול של הכינור. אמר רבא, ככה אמר רבי יוחנן, וככה הזקנים אמרו שזה ההסבר הנכון, מי איכה למאן דאמר שרקת לאו טבריה היא? מה אתה אומר, שחמת זו טבריה? וכי יש מישהו שלא סובר שרקת זו טבריה? וה, כי שכיב איניש החה, נזכה כולנו לחיים ארוכים, אבל כשנפטר מישהו בבבל, אדם גדול, וקוברים אותו בבבל, אז בטבריה, האטאם, ספדלי אחי, מספידים אותו ככה. גדול הוא אותו אדם בבבל, שנקראת שישח, והשם שלו יצא לו גם בטבריה, שנקראת מה? רק את. אתה רואה קודם כל. שרקד זאת טבריה. וכשיש אדם גדול שנפטר בבבל ומעלים את הארון שלו לטבריה לקבורה, וכמס כארון על האטם, הם מדברים בבבל, אז הם אומרים כשמעלים את הארון מבבל לטבריה לארץ ישראל, סף דלי החה, אז המספידים קוראים לצאת לקראת המת והם אומרים, אוהבי שרידים. מה מבאר כאן, אוהבי ישראל, שמכונים שרידים. יושבי רקת, מתכוונים לתו... ליושבי טבריה. צאו וקבלו הרוגי עומק, הרוגי בבל, שנמצאת במקום עמוק. אז רואים אם כן, שרקת זו טבריה, ולא חמת. קינך נפשי דרבי זרע. כשרבי זרע נפטר, הוא היה בתחילה, הוא היה ב... בבל, והוא עלה לארץ ישראל. והוא נפטר בארץ ישראל. פתח עליהו ספדנה, זה שהספיד, פתח ואמר דברי הספד. ארץ שנער, הכוונה לבבל, היא הרה וילדה, שם הוא נולד, רבי זיירא. אבל ארץ צבי, ארץ ישראל, היא זו שגידלה את שעשועיה של בבל. אוי נא לה, אמרה טבריה, רקת, כי איבדה כלי חמדתה. אז גם מכאן רואים שרקת זו טבריה. איך אמר רבי יוחנן? חמת זו טבריה. אלא אמר רבה, חמת זו לא טבריה, זו חמי גרר. זה חמת. רקת זו טבריה. כנרת אני מסכים זו גינוסר. אם כן תשאל למה נקרא שמה של טבריה רקת שאפילו ריקנים שבה מלאים מצוות כרימון כמו שהפסוק אומר כפלח הרימון רקעתך רבי ירמיה אמר זה לא שהמקום נקרא טבריה והוא מכונה רקעת אלא רקת שמה, זה השם. ולמה היא מכונה טבריה? למה נקרא שמה טבריה? שהיא יושבת בתיבורה, הכוונה באמצעה של ארץ ישראל. רבא אמר, הוא גם כן מסכים שרקת שמה, רק הוא מסביר למה היא מכונה טבריה, ולמה נקרא שמה טבריה? שכשאתה רואה טבריה, היא, היא מלאה בגינות ופרדסים. טובה ראייתה. לכן היא מכונה טבריה. אמר זעירה, יש פסוק, זבולון לא הוריש את יושבי קיתרון. מי זה קיתרון? זו העיר שנקראת ציפורי. ולמה נקרא שמה של קיתרון בשם ציפורי? שיושבת בראש ההר כמו ציפור. שואלת הגמרא, וכי קיתרון ציפורי היא? איך ייתכן? והרי הקיטרון בחלקו של זבולון אביי. כשנכנסו לארץ, חילקו את ארץ ישראל, כל שבט קיבל חלק. ואת קיתרון קיבל זבולון. תכתיב, זבולון לא הוריש את יושבי קיתרון ואת יושבי נעלול. שיושבי המקומות האלה, הוא לא כבש אותם. לא השאיר אותם במקומם. רואים שקיתרון היה בחלקו של זבולון. למה הוא השאיר אותם ולא כבש אותם? הוא רצה לשלוט עליהם שייתנו לו מיסים. אבל בכל אופן, אם קיתרון זה בנחלתו של זבולון, והרי זבולון מתרעם על מידותיו אהבה. הוא התרעם, היה לו כביכול טענה על המזל שמשמיים נתנו לו נחלה, שהוא לא חפץ בנחלה הזאת, שנאמר. זבולון עם חירף נפשו למות, הוא הפקיר את נפשו. ומה הטעם? מה כל כך הוא הצטער? משום מה שהמשך הפסוק שכתוב שם, דנפתלי על מרומי שדה, והוא זבולון לא קיבל את זה. אמר זבולון לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לאחי נתת להם שדות וכרמים, ולי נתת ערים וגבעות, שאי אפשר לעשות שם שדות וכרמים. לאחיי נתת להם ארצות, ולי מה נתת? ימים ונערות. נפתלי על מרומי שדה, ואני מה קיבלתי? ערים וגבעות? אחי, אחי קיבלו ארצות, אני מה קיבלתי? ימים ונערות? אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתה, אתה מתלונן על הנחלה שקיבלת? כולם צריכים לך. בסוף כולם ידפקו על דלתותיך, יבקשו ממך ממה שאתה בנחלתך יש לך. על ידי חילזון, שהיא עולה מהים להרים, והחילזון נמצא בנחלה של זבולון בים. חילזון עולה מהים. חילזון זה אותו יצור שמאדם שלו עושים תכלת בשביל לצבוע את הציצית, שנאמר. משה רבנו כשהוא בירך את שבט זבולון בפרשת וזאת הברכה בסוף ספר דברים הוא כותב שם כך עמים אר יקראו כולם, כל השבטים מתקבצים להר, להרים של זבולון כדי לקנות מה? המשך הפסוק הוא ספוני תמוני חול מה פירוש? מה זה ספוני תמוני חול? שכולם רצים לזבולון לקבל ממנו תענה רבי יוסף, ספוני זה חילזון. אומר הקדוש ברוך הוא לזבולון, אתה מתלונן על הנחלה שקיבלת כשיש לך ימים, מהים שלך הולכת לעלות החילזון, שכולם הולכים לרוץ, ירצו לקבל את הדם של החילזון בשביל לצבוע את התכלת, ישלמו לך הרבה כסף. תמוני זו רית, דק שקוראים לו טונינה. חול זו זכוכית לבנה שמוציאים מתוך החול, שהיא זכוכית מאוד יקרה. אז זבולון אמר לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי ממודיעני, ייקחו חלזון מהנחלה שלי, ולא יודיעו לי שבכלל הם קיבלו חלזון, שהם הצליחו למצוא חלזון. ייקחו וילכו, מה, אני ש... כל הים שלי, אני יכול להגיד שכל היצורים ש... שנמצאים בים שייכים אליי, אנשים ילכו וידוגו, יצודו אצלי בנחלה דגים, ויגידו שזה שלהם, ולא ישלמו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו את תחילת הפסוק. שם יזבחו זבחי צדק. כמו זבח, כמו קורבן. כמו זבחי. שאדם לא יכול להביא קורבן מגזל. ככה גם בנחלה שלך יהיה צדק. כל הנוטל ממך בלא דמים. אינו מועיל בפרקמטיה שלו כלום. אנשים יגנבו דגים מהנחלה שלך ויגידו, מה, לקחנו מהים, מה זה קשור אליך? מה, כל הדגים שבים שייכים לזבולון? מה פתאום? ודאי שכן, אתה דאג את זה אצלי בנחלה, הקדוש ברוך הוא נתן את זה בשבילי. ואתה רוצה לראות תוכחה לזה? תנסה לעשות תכלת מהחלזון, לא תצליח, זה יתקלקל. אתה רוצה שזה יצליח? תשלם לזבולון. בכל אופן, איך יכול להיות שקיתרון זה ציפורי? וזה בנחלתו של זבולון קיתרון. אז אם ציפורי זה בנחלתו של זבולון, איסרקדתך קיתרון זו ציפורי, אז המים מתרעם על מידותיו. אתה יודע מה זה ציפורי? איזה מקום משובח זה? למי יש להתלונן? איך אפשר להתלונן על מקום כזה? ואהבי הציפורי, וואו, איזה מקום. מילתא דה אדיפא זה בראש ההר. יש שם אוויר טוב. מה תגיד, בסדר אוויר, בסדר ראש ההר, אבל אין צריך פרנסה. וכי תמא דלית בזבת חלב ודבש? אין שם זבת חלב ודבש שנאמר על כל ארץ ישראל? על מה אתה מדבר? בטח שיש. ואמר יש לקיש, לדידי חזי לי זבת חלב ודבש דה ציפורי. אני אגיד לכם, אני ראיתי את הזבת חלב ודבש שיש בציפורי, שהיא מסוגלת להפיק. ואביה, 16 מיל על 16 מיל זבת חלב ודבש. כל מיל זה אלפיים ממש, שבערך כל מיל בערך יוצא קילומטר. 16 קילומטר על 16 קילומטר בערך של זבת חלב ודבש. מה יש להתלונן על דבר כזה? מה תגיד? טוב, אתה, אתה צריך לקבל קצת מושגים. אולי לעומת שאר הנחלות זה נקרא קצת מאוד. וכי תימא דלא נפיש עד ידי כדא אחורה. אולי תאמר שציפורי לא התברכה בכמות של זבת חלב ודבש כמו שאר השבטים, למרות שזה היה 16 על 16. מיל, ואמר רבא בר חנא, אמר בשם רבי יוחנן, תראה כמה זבת חלב ודבש יש בכל ארץ ישראל, ואז תבין את היחס, כמה קיבלו קיתרון, כמה קיבלה ציפורי. לידידי חזילי זבת חלב ודבש דכל ערדי ישראל. אני ראיתי את כל המקומות שיש שם זבת חלב ודבש בכל ארץ ישראל. והביה, אם אתה מצרף את כל המקומות, זה כמו מקום שנקרא, כמו מבי קובי, מקום שנקרא בי קובי. עד המקום ששם עובר אקרא, הנהר טולבקני, של המקום שנקרא טולבקני. כמה הגודל של בין שתי המקומות האלה? עשרים ותרטין פרסי אורקה, האורך היה עשרים ושתיים פרסאות, כל פרסה זה ארבע מיל, ופוטיה, הרוחב, זה שיטה פרסי, שש מיל, שש פרסאות, שכל פרסה זה ארבע מיל, כמו שאמרנו. ולזבולון הרי היה 16 מיל על 16 מיל. כל מיל, כל, כל 4 מיל זה פרסה. 16 מיל זה 4 פרסאות. היה להם 4 פרסאות על 4 פרסאות לשבט זבולון לבד, רק בכתרון, רק בציפורי. זה ודאי באופן יחסי הרבה יותר משאר השבטים. אז על מה, על מה, על מה יש לזבולון להתלונן? קיבלת ציפורי, שזה בראש ההר, מקום ששביר טוב. שם יש לך זבת חלב ודבש יותר מכל השבטים האחרים, אז על מה הטענה? אלא מה חייב להיות? שכיתרון זה לא ציפורי לכאורה. כי אם זה ציפורי, וזבולון קיבל הרי את קיטרון, אז הוא קיבל את ציפורי, אז מה יש לו להתלונן? אומרת הגמרא, באמת, כתרון זה ציפורי. ואפילו שבאמת זה ציפורי זו עיר נפלאה מאוד. ויש בה זבת חלב ודבש, אבל דבר אחד אין בה. אפילו אחי, שדות וכרמים אין בה. וזה עדיף עלי. זבולון היה יותר חשוב. די כנעמי, תדייק את זה מהטענה שיש לו. תכתיב, תראה מה יש לנפתלי. ונפתלי על מרומי מה? שדה! שדות וכרמים! אז... וזה מה שהפריע לזבולון שאין לו. שמע מינא שזה מה שהוא התרעם על זה שאין לו שדה. אמר רבי אבאו. הפסוק אומר, כי עזה עזובה תהיה, ואשקלון לשממה, אשדוד בצהריים יגרשוה, ועקרון תעקר, כך כתוב בנביא צפניה. אז זה אמר רבי אבהו, מה שכתוב ועקרון תעקר, מי זה העקרון? זו קיסרי בת אדום. שהיא, קיסרי, יושבת בין החולות. נמצאת שם. על על חוף הים והיא הייתה יתד תקועה לרעה לעם ישראל בימי היוונים. זה היה בדיוק ככה לעם ישראל זה היה בדיוק באמצע ככה בזמן היוונים ומשם שלטו על עם ישראל ועם ישראל סבלו מאוד מזה שהיה שם את קיסרי בת אדום. וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחו את היוונים, וגם שלטו שם על קיסרי בת אדום, היו קוראים אותה אחידת כבושת שנכבשה מגדל שיר. אמר רבי יוסי בר חנינא, מאי דכתיב על צור, שצור הוא ראש לאדום, מלכות אדום. ואסירותי דמיו מפיו, ושיקוציו מבין שיניו, ונשאר גם הוא לאלוקינו. מה הפירוש? ואסירותי דמיו מפיו, זו בית במיה שלהם. ראשי עבודה זרה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ייקח את הבתי עבודה זרה של בית במיה שלהם. ושיקוציו מבין שיניו, זו בית גליה שלהם, בית העבודה הזרה שנקראת גליה שלהם, ונשאר גם הוא לאלוקנו. אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבני הגולה שגלו לאדום בנו באדום. הוא ייקח את זה מהם. ואדום היה כאלוף ביהודה. אדום תהיה לאלופי יהודה. ועקרון, המקום של עקרון יהיה בית תלמוד, כמו ירושלים שנקראת יבוסי. כל אלו היו מקומות שהתאספו לבד של עבודה זרה, טרטראיות וקרקסאיות שבאדום. כל המקומות האלה, שהם לעבודה זרה של אדום, עתידים שרי יהודה ללמד בהם תורה לרבים. כל אותם המקומות שאדום הכינו בשביל העבודה זרה שלהם, בשביל השטויות שלהם, המקומות האלה, הקדוש ברוך הוא מכין אותם בשביל שדרכם ילמדו תורה לרבים. אמר רבי יצחק, בני דן, כבשו עיר שנקראת לשם. לשם זו פמיאס. מהמקום פמיאס, אולי בנ... אולי זה הכוונה לבניאס, משם יוצא... היה יוצא נהר הירדן, זה לשם. עקרון תעקר, מי זאת עקרון? זו קיסרי בת אדום, שהיא הייתה מטרופולין של מלכים. היא הייתה אימא של מלכות. במה היא הייתה אימא של מלכות? אותה עקרון? שני לשונות. למה היא הייתה נקראת אימא של מלכות? איכדא דמרבי דמירביה במלכי, ששם מגדלים בני מלכים. ואיכדא דמוק דמוקמיה מן המלכי, שמשם ממנים את המלכים. שמה ממנים את המלכים. יש את העיר קיסרי של אדום, ויש את ירושלים של עם ישראל. אם יאמר לך אדם, חרבו שניהם, שתיהם, אל תאמין, לא יכול להיות. תכף הגמרא תדרוש את זה מהפסוקים. אם מישהו יאמר לך, ישבו שניהם, גם אל תאמין. שישבו שתיהם, אל תאמין. אבל אם יאמרו לך, חרבה קיסרי של אדום, וישבה ירושלים, אתה יכול להאמין. או שיאמרו לך, חלילה הפוך, חרבה ירושלים וישבה קיסרי, תאמין שנאמר. יען אמרה צור על ירושלים וגומר, היא מלאה החרבה. דורשים. פירוש הפשוט אומרת צור, אני עכשיו הולכת להימלא על ידי סחורה, איך? על ידי אחריו, על ידי שירושלים נחרבה, אז כל אלה שהלכו לקנות שם ולסחור שם יבואו אליי, ואני אבנה מהחורבן של ירושלים. דורשים מזה. היא מלאה, אתה יודע איך אדום, איך צור נבנית, איך קיסרי נבנית, על ידי חורבנה של ירושלים וכן להפך. היא מלאה זו חרבה זו, היא מלאה זו חרבה זו. זה דרשה אחת שדורשים, שלא יכול להיות ירושלים וקיסרי שניהם בנויות. דרשה נוספת, רב נחמן בר יצחק אמר, מייחד. כתוב לגבי יעקב ועשיו. שיעקב זה עם ישראל ועשיו זה אדום. ולאום מלאום יאמץ. אחד יגדל על חשבון השני. לאום, עם אחד יגדל כשהשני ייפול. כשאדום ייפלו, עם ישראל יגדלו. ואמר רבי יצחק, מה הדכתיב? פסוק אומר, יוכן רשע בל למד צדק, בארץ נכוחות ייעול, ובל יראה גאות השם. דורש רבי יצחק על יצחק אבינו. אמר יצחק אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, יש לי בן, קוראים לו עשיו. תן לו חנינה, יוכן עשיו. הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? אמר לו, רשע הוא. למה שיכון אותו? אז יצחק אמר לו לקדוש ברוך הוא, מה, בל למד צדק? אף אחד לא יכול להגיד עליו מליצת יושר? ל ל ל ל לומר עליו דברי צדק? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עזוב, אל תחפש. בארץ נכוחות היא הוא יעשה עוול בארץ נכוחות, הוא עתיד להחריב את ארץ ישראל! <laughs> אמר לו יצחק, טוב. אם כן, בא לראה גאות השם. אם ככה, אני באמת מוותר. ואמר רבי יצחק, מה היא דכתיב? אל תיתן השם מאוויי רשע, זממו אל תפק, אל תוציא לפועל. ירומו סלע, מה פירוש אל תיתן השם מאוויי רשע? אמר יעקב אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשו הרשע את אהבת ליבו. אל, לש... אל תשחרר אותו לעשות מה שהוא רוצה לעשות. זממו, את הנזם, את הזמם ששמים באף של החיה כדי לשמור עליו. לשים בזה איזשהו חבל כדי ככה לשלוט בו. אל תפק. הנקבה של הגמל נקראת נעקה. שמים לה מין טבעת על, ה... על האף. וקושרים בזה חבל, וכך שולטים עליה, כך מחזיקים אותה. ככה גם, אל תיתן השם מהוויי רשע, זממו אל תפק סלע. אומר יעקב אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, תחזיק חזק את הרשע הזה. על מי זה נאמר? זו גרממיה של אדום. מביאים בשם הגרש, זה הכוונה לגרמניה. שלמלא הם יוצאים למלחמה. מחריבים כל העולם כולו. ואמר רבי חמא בר חנינא, מה זה הזמם שהקדוש ברוך הוא שם לשמור עליהם שלא ישתוללו? תלת מאה שלוש מאות כתירי תגה, מלכים שהם קשורים עם כתרים, איקה בגרמניה של אדום, יש בגרמניה של אדום. ותלת מאה ושיטין וחמישה מרזבני איקה ברומי, שלוש מאות שישים וחמישה. מר זבנה, הכוונה דוכסים יש ברומי. אז מצד אחד יש את אדום, מצד שני יש את רומי. יש את גרמניה של אדום ואת רומי. ובכל יומה, כל יום, נפקי ענה לאפה ענה. יוצאים למלחמה גרמניה של אדום מול רומי. ומקטיל חד מיני, אחד מהם נהרג. ומטרדי לאוק ממלכה, הם טרודים להעמיד מלך. מרוב שהם עסוקים כל הזמן עם המלחמות ולהעמיד מלך, אין להם זמן לצאת למלחמה, להחריב חלילה את כל העולם. זה הזמם שהקדוש ברוך הוא שם להם, שהוא טורד אותם במלחמות אחד עם השני, שלא יוכלו לעשות נזק. ואמר רבי יצחק, אם יאמר לך אדם, יגעתי בתורה ולא מצאתי, אל תאמין לו. אם אדם אומר לך, לא יגעתי ומצאתי בלי יגיעה, גם כן אל תאמין לו. רק אם הוא יאמר לך, יגעתי, ומצאתי לאדם כזה תאמין. אפשר לדייק, אדם שיגע ומתאמץ, אז מה פירוש מצאתי? מציאה באה בהסך הדת. אלא אדם שלומד תורה ומתייגע על התורה, זה שבסופו של דבר הוא זוכה לתורה, זה לא, זה לא ביחס ליגיעה שהוא התייגע. כמה שהוא התייגע, בסופו של דבר מה שהוא זוכה בתורה, בסופו של דבר מגיע לו כמציאה. גם הרבה מעבר למה שהוא התייגע, וגם על פי הטבע, האדם לא יכול לזכות לתורה, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה כמתנה, כמציאה. האנמילי, שלא יכול להיות אדם שהתייגע ולא מצא, זה דווקא בדברי תורה, כי מי שמתאמץ יזכה בסוף. אבל בענייני משא ומתן, לצערנו, יש דבר כזה, אדם שהתייגע ולא מצליח. לכן אומרים, כשמסיימים מסכת, או okay, כשמסיימים את יום הלימוד, אומרים, מודה, אני לפניך, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, שלא שמת חלקי מיושבי קרנות. אני עמל והם עמלים. אני עמל ומקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. כי לכאורה, אני שואלת השאלה, מה זאת אומרת, אלה שעוסקים במשא ומתן, כשהם עמלים, הם ודאי מקבלים שכר. רק שהם לא מקבלים שכר על העמל, הם מקבלים שכר על התוצאה. אנחנו מקבלים שכר על עצם העמל שאדם עמל. לא יכול להיות שאדם יעמול בתורה ולא יקבל על זה לא יקבל מציאה, יגעת ומצאת טעמים. אבל בענייני משא ומתן, יכול להיות שאדם יתייגע והוא לא יזכה לכלום בסוף, כי הוא לא הצליח. הוא מן ומינשמיא, משא ומתן. שאדם הצליח, בעסקים שלו, צריך עזרה מיוחדת משמיים. וגם לדברי תורה, שאמרנו שאם אדם יתייגע, בסוף הוא ימצא, לא המרן אלא לחידודי, להבין, לחדד את דברי התורה, אבל לאוקמי גירסי. לא רק מגרסה, אומר רש"י, שלא תשתכח ממנו, כדי שאדם יזכור, זה לא קשור ליגיעה. סייעתא מן שמיא היא, צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעזור לו משמיים, כשהוא יזכור. ואמר רבי יצחק, אם ראית רשע שמצליח, שעכשיו משחקת לו, אל תתגרה בו. אל תתגרה בו. שנאמר, אל תתחר במרעים. ככה צובר רבי יצחק. אל תתחר במרעים, אל תתגרה בהם, באלה שמרעים. ולא עוד, אלא שאותו רשע, דרכיו מצליחים, שנאמר, יכילו, הכוונה יצליחו דרכיו בכל עת. ולא עוד, אלא שתיקח אותו לדין, הוא עוד זוכה לך בדין. שנאמר, מרום משפטיך מנגדו, מרום, מתרומם המשפט שלך ממנו, זאת אומרת, מסולק ממנו המשפט שלך, הוא יתגבר. ולא עוד, אלא שרואה בנפילתם של שונאיו, שנאמר, כל צורריו בנפיחה, יפיח בהם, בנפיחה הוא מפיל אותם. זאת אומרת, תחכה, אתה רואה שהרשע מצליח, אל תתגרה בו. תחכה, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יעז... יעזור, בסוף הוא ייפול. אותו רשע. לא תהיה לו תקומה למשך הרבה זמן. שואלת הגמרא, מה, לא להתגרות ברשעים? מעיני וכי זה כך? ואמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, שמעון בן יוחאי אומר, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, שנאמר. עוזבי תורה, או-אה, יעללו רשע, ספרו בשבחו, אבל ושומרי תורה, התגרו בם. וטניא, רבי דוסטאי בר מתון, אמר, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, ואם יש מישהו בלחש לחשך, אומר לך, אדם לחשך לומר, אל תתחר במרעים, אל תתחרה בהם, אל תתגרה בהם, אל תקנא בעוולה, אל תנהג אליהם בקנאות, במלחמה. אמור לו, לאותו אדם, מי שליבו נוקפו מעבירות שבידו, הוא ירא מעבירות שבידו, הוא זה שאומר כן. אלא מה פירוש האמיתי של הפסוק לאלה שהם לגמרי... נקיים מעוונות. אל תתחר במרעים, מלשון אל תעשה איתם תחרות, אל תתחרה בהם להיות כמרעים. ואל תקנא מלשון קנאה בעושי עוולה, כדי להיות כמוהם כעושי עוולה. ואומר, אל יקנא לבך בחטאים וגומר. אל תקנא באלה שעושים עבירות. אל תראה, אה, זה שעושה עבירות הוא אה. לא. כי אם ביראת השם כל היום, בהם תקנה, כנעת סופרים תרבה חוכמה. בכל אופן רואים שלפי דעתו של רבי שמעון בר יוחאי, כן מותר להתגרות ברשעים. עונה הגמרא, כמה תירוצים. תירוץ ראשון, לא קשיא. ה, מה שרבי יצחק אומר לא להתגרות ברשעים, במילי דידי, די, בעניינים שקשורים לבן אדם, שלא, אם הוא מתעסק איתו עם איזה משהו של ענייני העולם הזה, שלא יתגרה בו. והאה, מתי הם היו ברשעים כשהם מפריעים במילי דשמיא, בעניינים של רוחניות, של עבודת השם, של תורה ומצוות. והיא בעת אימה, האה והאה, בין אלה שאוסרים להתגרות, בין אלה שמתירים להתגרות ברשעים, ומילי דידי, עוסקים בעניינים שקשורים לחיי העולם, ובכל זאת רבי שמעון בר יוחאי מתיר להתגרות בהם, ולא קשיא. האה, שאומר רבי שמעון, אתה יכול להתגרות ברשעים, בצדיק גמור. אבל האה, מתי האדם אסור לו להתגרות ברשעים כשהוא בעצמו לא צדיק שאינו גמור. נאמר רבו נמייד הכתיב, למה תביט בוגדים? למה תחריש הקדוש ברוך הוא כשאתה רואה בבלה רשע מישהו שהוא צדיק יותר ממנו? איך הוא בולע אותו הרשע? אתה יודע את מי הרשע יכול לבלוע? מישהו שהוא רק צדיק יותר ממנו, יותר מהרשע. אותו הרשע בולע. אבל אדם שהוא צדיק גמור, לא רק שהוא צדיק יותר מהרשע, אלא שהוא צדיק בעצם. ואדם שהוא צדיק גמור, הרשע אינו בולע. והיא בעת אימה. מה שרבי יצחק אסר להתגרות ברשעים זה רשעים כאלה בזמן שהשעה משחקת להם. ושעה משחקת לו שאני. ברגע שהשעה משחקת לו אל תתעסק איתו באותו זמן. אמר אולה, איטליה של יוון זה כרך גדול של רומי והגודל שלו, אביה, תלת מהפרסה על תלת מהפרסה, שלוש מאות פרסה על שלוש מאות פרסה. ויש בה 365 שווקים כמניין 365 ימים שיש בימות החמה. וקטן שבכולם, השוק הקטן ביותר מבין השווקים, זה שוק של מוכרי עופות. והגודל של אוהביה, 16 מיל על 16 מיל. ומלך סועד בכל יום בשוק אחד מהם. והדרב, אדם שרק בא לגור בעיר הזאת, אף על פי שאינו נולד בה, הוא לא מהאלה שנולדו בעיר, נוטל מזון, פרס מבית המלך. והנולד בה, גם אם הוא הולך לגור אחר כך במקום אחר, אף על פי שאינו דר בה, נוטל גם כן פרס מבית המלך. ושלושת אלפים בתי מרחץ, בי בנה, יש בו. וחמש מאות חלונות, מעלין עשן של בתי המרחץ מעל החומות. עושים את הערובות מעל החומות כדי שהם לא ישחירו את החומה. הם מעלים עשן חוץ לחומה. המקום הזה הוא מקום מוגן מכל הצדדים, למה? צידו אחד של הכרך ים, אז קשה לכבוש אותו. וצידו אחד ערים וגבעות, אז גם קשה להגיע אליו. צידו אחד מחיצה של ברזל, וצידו אחד מקום של אבנים דקות, חולסית, ומים עמוקים שנקראים מצולה. אומרת המשנה, הרי פעם בכמה שנים, יש שנה מעוברת, במקום 12 חודשים, 13 חודשים. ואיזה חודש מוסיפים? עושים שני חודשי אדר, אדר א' ואדר ב'. איזה חודש עושים פורים? אדר ב'. אבל, זה דווקא היום, כשהלוח שנה מסודר לנו, אבל בזמנים שיש בית דין, שיושבים להחליט מתי יהיה שנה מעוברת, מתי לא תהיה שנה מעוברת, הם יכולים להחליט שהשנה תהיה מעוברת גם אחרי פורים. אחרי פורים הם מחליטים שהחודש הזה הוא חודש אדר א', ועושים עוד חודש אדר ב'. אז מה עושים אם קראו את המגילה באדר הראשון ונתעברה השנה? האם יצטרכו לקרוא מגילה גם באדר ב' פעם נוספת? אמרת המשנה כן, קוראים אותה באדר שני. אין עוד הבדל בין אדר הראשון לבין אדר השני חוץ מההבדל הזה. אלא קריאת המגילה ומתנות לאביונים שהם קראו באדר ראשון זה לא מספיק, צריך לקרוא באדר שני. אדר שני זה הזמן שצריך לקרוא את המגילה ולתת מתנות לאביונים. מדייקת הגמרא, הלעניין סדר קריאת ארבעה פרשיות שקוראים בחודש אדר. לפני ראש חודש או בראש חודש אדר קוראים פרשת שקלים, תחילת פרשת כי תישא, ספר שמות. שעוסק במחצית השקל. אחר כך לפני פורים יש שבת זכור שקוראים פרשת זכור את אשר עשה לך עמלק. אחר כך יש לנו אחרי פורים פרשת פרה שעוסק בפרשת חוקת, ספר במדבר, טהרת פרה אדומה שמתארת טמאי מת. ואחר כך לפני ראש חודש ניסן יש פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים שבפרשת בו בספר שמות. זה ארבע פרשיות. לעניין סדר ארבע פרשיות נראה שאם קראו באדר א', אדר ראשון לא צריך לקרוא באדר שני. אם אחר כך התאברה השנה זה וזה שווין. ככה לכאורה נראה במשנה. אז לכאורה, המשנה שלנו זה דעה שלא מוכרת. מה אני מתנית? כמו מי נשנתה המשנה שלנו שאומרת שאם קראו את ארבע הפרשיות באדר ראשון, לא צריך לקרוא באדר שני. לכאורה זה לא כמו דעת הנקמה בברייתא שמיד נראה. ולא כמו רבי אליעזר ורבי יוסי שחולק שם על תנא קמא, ולא רבן שמעון בגמליאל שחולק על שניהם. מה הדעות, מה שלושת הדעות שמובאות בברייתא? נתניה. קראו את המגילה, מגילת אסתר, באדר הראשון, והתעברה השנה. עכשיו יש אדר ב'. אז זה לא יצאו ידי חובה במה שקראו במגילה באדר ראשון, אלא קוראים אותה באדר שני. שכל מצוות שנוהגות באדר השני, נוהגות באדר ראשון. מה שעשית בהדר ראשון, יצאת ידי חובה. חוץ ממקרא מגילה. נראה, לכאורה, שזה כמו המשנה. המשנה אומרת, אין בין אדר ראשון לאדר שני, אלא קריאת המגילה, זה ההבדל היחיד. שאי אפשר לצאת בו ידי חובה באדר ראשון, צריך לעשות אותו באדר שני. רק מה? לא כתוב כאן מתנות לאביונים, במשנה כתוב גם מתנות לאביונים. אז הגמרא לפי אחד התירוצים תעמיד שבאמת המשנה הולכת כמו הדעה של תנא קמא, וצריך באמת לשנות גם מתנות לאביונים. הוא הדין מתנות לאביונים, שהמתנות לאביונים תלויים בקריאת מגילה, כי הרי הסיבה שנותנים מתנות לאביונים בזמן קריאת מגילה, כי עיניהם של עניים תלויות במקרא מגילה, הם יודעים שמתי שקוראים מגילה הם יקבלו מתנות לאביונים. דעה שנייה רבי אליעזר ברבי יוסי אומר, גם את המגילה אין קוראים אותה באדר השני. אדר ראשון יצאו ידי חובה. שכל מצוות שנוהגות באדר שני, נוהגות באדר ראשון. אם מסרו אותן באדר ראשון, יצאו ידי חובה. אז כמו הדעה שלו, ודאי לא מסתדר את המשנה שלנו, כי במשנה שלנו כתוב שהם קראו מגילה באדר ראשון, צריך לקרוא גם באדר שני. אבל שמעון בגמליאל אומר, משום רבי יוסי, תכף הגמרא תגיד שהלכה כמותו, שאם קראו את המגילה באדר ראשון ואז נהייתה שנה מעוברת ויש אדר שני, אף קוראים אותה באדר השני, לכאורה כמו שאמרת נקמה. והוא מוסיף שכל מצוות שנוהגות באדר שני, אין נוהגות באדר ראשון. אם הוא קיים אותן באדר ראשון הוא לא יצא ידי חובה. ושבים התנאים בהספד ובתענית שאסור להספיד ואסור להתענות גם במה שנקרא פורים קטן, באדר ראשון. שיש את יום י"ד וט"ו, יום 14 ויום 15 של הדר א', הדר ראשון, אסור להספיד בהם ואסור להתענות בהם, שאסורים בזה ובזה. מה באמת ההבדל בין מה שעכשיו אמר רבן שמעון בגמליאל בשם רבי יוסי לבין תנא קמא? לכאורה רבן שמעון בגמליאל היינו תנא קמא, שצריך לקרוא את המגילה, אפילו שקראו אותה בהדר ראשון, צריך לקרוא אותה שוב בהדר שני. אמר רב פאפא, לכאורה, ההבדל הוא לגבי סדר ארבע פרשיות. זה ההבדל, זה מה שהיכה בעיניו. את הנקמה סבר, לכתחילה צריך לקרוא את ארבע הפרשיות, שקלים, זכור, פרה והחודש, באדר שני. ובדיעבד, אי אבוד בראשון אבוד. דהיינו, אסור, ויצאו ידי חובה. לא צריך לקרוא שוב פעם ארבע פרשיות באדר שני. בר מקרא מגילה. קריאת מגילה צריך לקרוא באדר שני. אף אגב לא קראו בראשון, קראו בשני, צריך לקרוא באדר שני. רבי אליעזר, ברבי יוסי סבר, אפילו מקרא מגילה. לכתחילה, בראשון אפשר לקרוא לכתחילה באדר ראשון, ויוצאים בזה ידי חובה, כי לפי דעתו, חידוש גדול. רבי אלעזר ברבי יוסי סובר, שהאדר ראשון אפשר לקיים בו את כל מה שמקיימים בחודש אדר. אדר ראשון זה כמו כל חודש אדר. לא צר... אם קיימת את המצוות של חודש אדר באדר ראשון, אתה לא צריך לקיים את זה שוב באדר שני. אפילו לעניין ארבע פרשיות. רבן שמעון בגמליאל, במה הוא חולק על תנא קמה? דווקא בעניין של ארבע פרשיות, שתנא קמה סברו שאם הוא קרא ארבע פרשיות באדר ראשון, הוא לא צריך לקרוא את זה באדר שני. לעומת זאת, רבן שמעון בגמליאל סבר, אפילו סדר ארבע פרשיות, אי קראו בראשון, זה לא מספיק אם קראו את זה באדר ראשון. קראו בשני צריך לקרוא באדר... שני, את ארבע פרשיות. כי הוא אומר, כל מצוות שנוהגות באדר שני, אין נוהגות באדר ראשון. הוא לא יצא ידי חובה, אם הוא קרא ארבע פרשיות באדר ראשון. טוב, אז אם כן, יש לנו כאן שלוש דעות לגבי אדר ראשון והדר שני. הדע, הדעה הכי פשוטה זה דעתו של רבי אלעזר בר, אליעזר ברבי יוסי, שהוא אומר, אדר ראשון זה חודש אדר לכל דבר. אתה יכול לצאת בו ידי חובה, כל דברים שצריך לעשות בחודש אדר. אחרי זה יש את הוויכוח בין תנא קמא לבין רבן שמעון בגמליאל בשם רבי יוסי שלכאורה כל ההבדל ביניהם זה לעניין ארבע פרשיות אם יצאו ידי חובה כשקראו באדר ראשון שזה דעת תנא קמא או שלא יצאו ידי חובה שזה דעת רבן שמעון בגמליאל ושניהם מודים גם תנא קמא וגם רבן שמעון בגמליאל בשם רבי יוסי שקריאת מגילה צריך לקרוא באדר שני פעם נוספת זה לא מועיל שקראו באדר ראשון מאני לפי מי נאמרה המשנה שלנו שאומרת שאם קראו את המגילה באדר ראשון ונתעברה השנה הקוראים באדר שני וכל ההבדל בין אדר ראשון לאדר שני זה קריאת מגילה ומתנות לאביונים. לכאורה זה כמו תנקמה, רק שתנקמה לא אמר מתנות לאביונים. אז אם ככה, היא תנקמה קשי המתנות והיא רבי אליעזר ברבי יוסי. אם תרצה לומר שזה הולך כמו רבי אליעזר ברבי יוסי זה ודאי לא מסתדר כי לפי דעתו אפשר הכל לעשות באדר ראשון. אז אם כן קש שנה ממקרא מגילה, כי במשנה שלנו כתוב שצריך לקרוא באדר שני, גם אם קראו באדר ראשון. ויהי רבן שמעון בן גמליאל, שאמרנו ודייקנו בדעתו של רבן שמעון בן גמליאל, שצריך לקרוא, אם קראו באדר ראשון את ארבע הפרשיות, צריך לקרוא את זה שוב באדר שני, במשנה שלנו נראה שלא צריך לקרוא את ארבע הפרשיות. כתוב שכל ההבדל בין אדר ראשון לאדר שני זה רק קריאת מגילה ומתנות לאביונים, אבל ארבע פרשיות? דייקנו בתחילת הגמרא שאם קראו באדר ראשון יצאו ידי חובה. אז זה לא כמו שאמר רב, רבן שמע בגמליאל. אז הגמרא מתרצת שני תירוצים. תירוץ אחד שהמשנה כמו תנא קמא, תירוץ שני שהמשנה כמו רבן שמע בגמליאל בשם רבי יוסי. לפי התירוץ הראשון לעולם המשנה כמו תנא קמא, ותנא מקרא מגילה והוא הדין למתנות לאביונים. באמת ההבדל בין אדר ראשון לאדר שני זה גם מקרא מגילה וגם מתנות לאביונים. זאת אומרת שאם קראו מגילה ונתנו מתנות לאביונים באדר ראשון, לא יצאו ידי חובה וצריך לעשות את זה באדר שני. וזה בדיוק מה שכתוב במשנה, וזה דעת הנקמה. דעה בעד מתנות לאביונים, תלויה במקרה מגילה. מדי שקוראים מגילה צריך גם לתת מתנות לאביונים. זה תירוץ אחד שהמשנה היא כמו דעת הנקמה באמת של הברייתא. והיא בעתה עם התירוץ שני לעולם המשנה שלנו היא כמו הדעה השלישית בברייתא. דעתו של רבן שמו בן גמליאל בשם רבי יוסי היא. ובאמת, לפי דעתו, אין הבדל בין אדר ראשון לאדר שני, אלא קריאת מגילה ומתנות לאביונים. ואם תשאל, הרי רבן שמעון בן גמליאל סובר, שארבע פרשיות חייבים לקרוא באדר שני, לא יוצאים בזה שקראו באדר ראשון. התשובה היא גם המשנה ככה סוברת. ומה שדייקנו, שמשנה אומרת שכל ההבדל בין אדר ראשון לאדר שני זה רק קריאת מגילה ומתנות לאביונים, ולפי זה תרצה לומר שארבע פרשיות אפשר כן לקרוא באדר ראשון? זה לא דיוק נכון. כי המשנה שלנו לא מדברת על ארבע פרשיות. ומתניתין, המשנה שלנו חסור אם היא חסרה. היא נשנתה בקצרה וחסרים בה המילים הבאות שאנחנו צריכים להבין אותן מעצמנו. והכי קטני, ככה המשנה שלנו מתכוונת לומר. אין הבדל בין ארבעה עשר שבאדר הראשון לארבעה עשר שבאדר השני. זאת אומרת, המשנה לא מדברת על כל חודש אדר, היא מדברת רק על פורים. וההבדל בין פורים של הדר ראשון לפורים של הדר שני, אלא מקרא מגילה ומתנות. שמה? שאם קראו מגילה ונתנו מתנות לאביונים באדר ראשון, לא יצאו ידי חובה, צריך לתת את זה באדר שני. וזה הבדל בין אדר ראשון לאדר שני. ולעניין מה שניהם שווים? אה, לעניין הספד, איסור הספד ואיסור תענית, זה וזה שווים. שגם ב-14 ו-15 לחודש אדר ראשון אסור להספיד ואסור להתענות, כמו באדר שני. ואילו בסדר פרשיות המשנה שלנו לא, לא מיירי, לא מדברים לעניין סדר פרשיות, כי לא קוראים את הפרשיות של שקלים, זכור, פרה והחודש ב-14 באדר או ב-15 באדר. הם דיברו על 14 ו-15 באדר במשנה. וארבע פרשיות לא קשורים למשנה שלנו. אמר רבי חייא ברבין, אמר בשם רבי יוחנן, הלכתא כרבן שמע בן גמליאל שאמר משום רבי יוסי, שהוא אמר שכל המצוות שנוהגות באדר שני, הן לא נהגות באדר ראשון. אמר רבי יוחנן, ושניהם, גם רבן שמעון מגמליאל וגם רבי אליעזר ברבי יוסי, מקרא אחד דרשו. הם למדו את ההבדל ביניהם מאותו פסוק. בעצם הוויכוח שלהם הוא עוד לשני קצוות. רבי אליעזר ברבי יוסי סובר שהדר ראשון זה חודש הדר לכל דבר, אפשר לצאת בידי חובה כל המצוות. ולעומת זאת רבן שמומי גמליאל בשם רבי יוסי סובר בדיוק להפך. שהדר שני זה האדר החשוב, ורק באדר שני אפשר לצאת ידי חובה. הדר ראשון הוא כלום, זאת אומרת לעניין פורים. בהדר ראשון הדבר היחיד זה רק ש-14 ו-15 באדר ראשון אסורים בהספד בבית הענית. חוץ מזה שאר הדברים, אין לאדר ראשון משמעות. שניהם למדו את זה מהפסוק שכתוב על פורים, שעושים אותו בכל שנה ושנה, דורשים מזה שצריך שיהיה שווה כל השנים לעניין פורים. רבי אליעזר ברבי יוסי אומר, למה אדר ראשון זה האדר שקובע לעניין מצוות פורים? סבר בכל שנה ושנה, צריך להשוות את השנים, אלה לאלה. מה כל שנה ושנה, החודש אדר הוא החודש שבא אחרי חודש שבט, הסמוך לחודש שבט. אף כאן, גם בשנה מעוברת, איזה חודש אדר מקיימים בו את מצוות של פורים, אדר הסמוך לחודש שבט. רבן שמעון בגמליאל גם סובר מי, מצווה מבכל שנה ושנה, אבל הוא אומר, מה כל שנה ושנה אדר הסמוך לניסן, שזה גם נכון. אף כאן, בשנה מעוברת, החודש אדר שבו מקיימים את מצוות פורים, זה בחודש אדר הסמוך לחודש ניסן, באדר שני. שואלת הגמרא, רגע, הרי שניהם באמת נכונים. הרי אדר כל שנה הוא אחרי שבט והוא לפני ניסן, אז בעצם במה הוויכוח? אז ביש למה רבי אליעזר ברבי יוסי מסתבר טעמי שעדיף לעשות אדר ראשון שהוא סמוך לשבט, למה? אין מעבירין על המצוות, ואין מעבירין על המצוות, אלא רבן שמעון מגמליאל מאי תמה, לא מה הוא אומר להעביר על חודש אדר א' ולעשות את המצוות של פורים דווקא באדר שני. אמר רב טבי, תמה רבי שמעון בגמליאל, אתה יודע מה הטעם שלו? כי הרי בפורים יש את הגאולה שהיה בזמן מרדכי ואסתר. ובפסח גם יש גאולה. בזמן משה רבנו ואהרון הכהן, גאולת מצרים. אז אם כן, מסמך גאולה לגאולה עדיף. לסמוך את הגאולה של פורים ופסח עדיף. וכמו שכתוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה, מבאר רש"י, משום פורים ופסח, שתי הגאולות. לכן מסמיכים את אדר לנישא. ואדר שני זה האדר. שמקיימים בו את מצוות פורים. רבי אלעזר אמר, תעמד רבן שמעון בגמליאל, מהכה. הוא דורש את זה מהפסוק במגילת אסתר, תכתיב לקיים את איגרת הפורים הזאת, השנית. דורשים בחודש השני, אם יש לך שני עדרים, עד אדר ב'. אז אם כן, יש לנו פה בעצם שני לימודים לרבן שמעון בגמליאל. למה האדר שני הוא האדר שמקיימים את, את מצוות פורים? או מזה שכתוב בכל שנה ושנה, וכל שנה עושים את זה באדר הסמוך לניסן, ומסמיכים גאולה לגאולה, גאולה של פורים לגאולה של פסח, או מזה שכתוב באיגרת הפ, הפורים הש, הזאת השנית, שזה כמו החודש השני. למה צריך את שתי הדרשות? והצטריך למכתב השנית, והצטריך למכתב בכל שנה ושנה, בשביל ללמוד לקיים את מצוות פורים באדר שני. דהי מבכל שנה ושנה, זה לא מספיק. הווה אמינא, מי אמר שעושים חודש אדר הסמוך לניסן כל שנה ושנה? הרי מצד שני זה גם אדר הסמוך לשבט כל שנה ושנה, כי קושיין, ועוד כמו הקושייה ששאלנו, שיותר מסתבר לעשות אדר הסמוך לשבט, אין מעבירין על המצוות. יש לך פה חודש אדר כמו כל שנה ושנה שהוא אחרי חודש שבט, בוא תקיים בו את המצוות של פורים. לכן, כמשמעלן השנית, כשדורשים מזה, אדר שני, בו יקיימו את איגרת הפורים. ויש נא רק את מה שכתוב השנית, הווה אמינא גם השנית. ויקיימו את מצוות פורים גם באדר ראשון וגם אדר השני. בתחילה בראשון ובשני יקראו מגילה גם באדר ראשון וגם באדר השני. כמה בכל שנה ושנה, כמו שכל שנה פורים זה רק פעם אחת, ככה גם בשנה מעוברת לא כל יום יהיה פורים, רק פעם אחת. שתגמר, אבל ורבי אליעזר ברבי יוסי, הוא לומד רק מבכל שנה ושנה, כמו כל שנה ושנה, אדר הסמוך לשבט, ואין מעבירין על המצוות, לכן לא צריך עוד דרשה. ככה גם, בשנה מעוברת, אדר הסמוך לשבט, בו מקיימים את המצוות של פורים. אבל נשארת השאלה, מה הוא ידרוש מהמילה שכתוב, איגרת הפורים השנית? מה דורשים מהמילה השנית? אי השנית מה יביא לי? מבעלה לדרשה כדרב שמואל בר יהודה, דאמר רב שמואל בר יהודה, בתחילה, באותה שנה שנעשה הנס בימי מרדכי ואסתר, קבעוה לפורים רק בשושן. ושנה הבאה לבסוף, קבעו את איגרת הפורים השנית בכל העולם כולו. יש כמה הסברים במפרשים, שהרי בפסוקים שם המשמע, שמיד בהתחלה קבעו את פורים בכל העולם. יש מבארים שבהתחלה זה, זה לא היה חוב, אבל בשנה אחרת קבעו את זה כחוב בכל העולם כולו. בשנה הראשונה זה היה בשושן חובה, ובשנה האחרת קבעו את זה חובה בכל העולם כולו, הערים הפרזים ביום 14 לחודש אדר, והערים המוקפות חומה ממות יהושע בן נון ביום 15 לחודש אדר, ועד כאן דף ו.